רשום, מלכי תשובה סיים, סוחק, ויסומך שמחה גדולה. הוא אומר לי, הומן, מה איזו שמחה ששמחת על דברי אתוני גיסלו לי, מה אתה שמח על כך? הוא אומר, על בסור הסטויבי שבסריני של אפחד מן העיצה הראש יעצתו עליני. מיד כוס הומן הראש, והוא אומר, עיני נשאלך יהודי, תחיל, אלה בעלי אתוני גיס, אני אתחיל איתו. לא, אחרי למד יש מאוד יפה, פשוט. הפעה של לומדים, שזה יהיה כמו נבואה, פסיק לפסיקוח, שחור בסמיגן שנות למיין לתנויקים, זה כאילו סימן טוב היה, כאילו, מאוד חוי בטוח שיצליח. ככה לומדים פשטס, ככה לומדים כולם את המדרש פשטס. הרב מסביר את זה אחרת. הוא ראה פה את הנקודס היהדס שיש אצל תנויקים שבסרב. זה שימח אותו. כי הוי כל החשש, כל הגזיר היה בגלל שנהן עם סוסה שלו יש הראשה, כאילו שנותני מקום להגוי, פיס מוקם לטבע. זה הוי כל הסיבה של הגזיר. אז פה הוא מאוד חירה בטוניק של בשרב, שהנקוד הזה אז שולם אצלום, אז הוי בטוח שיצליח. זה לא משהו נבוע. הרב הוא עושה מסגולה עבודה. הוא ראה שאצל הילודים אלי מאיר הנקודס היהדות. ואותו היא בטוח שבסופו של דבר הגדר יתבטל.